שאנחנו חושבים את עצמנו מבינים, ואנחנו מתעסקים בעניינים, ואני יודע מה אני צריך, מה אני לא צריך. הלו, יש כאן מישהו שמחליט בשבילנו. וכשהוא החליט זה הכי טוב. וכשהמרגלים לא הסכימו עם הבורא, זה הפך להיות כפירה. זה כבר הפך להיות מלחמה חלילה בדבר השם. הם כבר הגיעו למצב שהם אומרים, אפילו בעל הבית לא יכול להוציא את כליו משם. זה הביא אותם למצב של כפירה ברמינה. למה? מתוך רצון טוב. שהם רוצים להיות מחוברים לבורא, הם נהיו הכי מנותקים מהבורא. שמתם לב? אז היה. מה הם רוצים? מה אמרנו? הם רוצים הכי להיות מחוברים לבורא. שמה? שנשאר עם הנהגה ניסית וקבורים לבורא, ועם משה רבנו, ועם ענני כבוד, ועימן, ובירה של מרים, וכל העם מרגישים את הקדוש ברוך הוא אחד על אחד, לא כמו היום אסתר פנים נורא. אסתר פנים מפחיד. לא היה דבר כזה. אין דברים כאלה, רבותיי, אין לנו לא נביא, לא בן נביא, אין לנו כלום היום. רוח הקודש בקושי נשאר. בקושי רוח מהוונטילטור יוצא היום. אין כלום. מה זה? אמרו, אנחנו לא רוצים את זה. אתם לא רוצים? מה אתם רוצים? קרבה לשם. תראו מה הם עשו, רבותיי. הם, בגלל שהם רוצים קרבה לשם, עשו את הדבר הכי להתרחק מהשם. הם דיברו דברי כפירה, והם המרידו את כל העם על השם. רבותיי, אתם קולטים מה אני אומר לכם? אני אומר פה משהו מפחיד. זאת אומרת, לפעמים מרוב רצון להידבק בשם, אתה עושה את הדבר הכי הפוך שיכול להיות. לפעמים אדם מרוב שהוא רוצה, שהוא אוהב את אשתו, מנסה לעשות את המשהו הכי טוב, והוא עושה לה את הדבר הכי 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 נורא, שבחיים לא הייתה מאמינה שהוא עושה בשבילה. הוא מתכוון לטוב. אבל כוונותיך רצויים, מעשיך אינם רצויים. רבותיי, צריכים להיות חכמים. לעשות את מה שהשם רוצה שתעשה, ולא את מה שאתה רוצה לעשות בשביל השם.